אז מה קורה חברים, פה נגב, בערוץ גיימסטרים, והיום אני ובני הודיו שלי הולכים לשחק משחק ממש מצחיק בשם גרטיקפון. אז... טעות שלי. טוב, אז מה קורה חברים, פה נגב, בערוץ גיימסטרים, והיום אני ובני הודיו שלי הולכים לשחק משחק ממש מצחיק בשם גרטיקפון. אבל לפני שמתחילים אני רוצה להזכיר לכם שאל תשכחו לפרגן בלייק, להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון בשביל לא לפספס עוד תכנים מטורפים וממש מצחיקים איתנו. אז יאללה, בלי יותר מדי חפירות, בואו נתחיל. טוב, סיימתי? זה די קל האמת מה שכתבתי. וואלה, אני אוהבת על הבחור הזה, וואלה, יש לו סרטונים. כן, מה אתה טוב, אתם לא מבינים, האנשים, יש לנגב סרטונים, מלא סרטונים גם יש לו, אתם לא מבינים, בכל שעתיים לגלול לו בעמוד, ולמצוא מיליארד ולא לגמור לעולם. מי לא סיים לכתוב, וגרועים. סיימתי. זה ככה אוקיי. שיט, מי גאד אחי, יצא לי. יצא לי מטורף, מי שכתב את זה יצירתי, כל כך, אבל מי שכתב את זה יצירתית, לא מבינים. שיט, מה זה? אחי, מה זה הדבר הזה? טוב, אבל כן, אף אחד לא יודע מה ציירתי. יאללה, מי לא סיים? שזה ככה. יאללה, נגב, תלחץ על סיום כבר, חנקת. חכה. אוקיי. מה כתוב? יואו. מה זה אחי? מה זה? מי זה? מה זה החרא הזה? יאללה. תהיתה. זה... כאילו... בבית... על גבעה. מביא... פאק, איזה ספקי, אני לא, איזה דפוק. לא הספקתי. אם אני... כתבתי א' בטעות. כתבתי יודע עם א' בטעות. אני בקש שזה רועי יקבל את זה, ואני מתחילה שרועי יקבל את זה, כי אם רועי יקבל את זה הוא לא ידע מה זה פשוט. כאילו אף אחד לא יודע מה זה אם רועי לא יקבל את זה. גם רועי לא נראה לי יודע מה זה, כי אני מצליח ממש גרוע. מה אתה? אחי, מה קורה שם? כן, אחי, שתוק פשוט. בונה. מה אני קטן? וואי, אני מרגיש מפגר, חכה, מה רציתי לעשות עכשיו? נכון. סיימתי. איך אתם לא סיימתם? יש שמנים. אומייגאד, אחי, מה זכר? לא, למה זה כזה? סיימו! איך אני מוחק משהו? אבל נגב, אתה איך שסיימת שוב, אתה חונק אותנו. חכה, קבל. 2000 years later. וואי, חנקתם אותי, חנקתם אותי. סיימתי. יאללה, בוא נראה את האלבומים. נגב, תציג את האלבומים. יאללה, אנשים, המבורגר על ההר. כן, פחות. איך חשבתי קצת משהו אחר? זה מה שהתכוונתי לכתוב על הראש, וטעות יצאתי על הר. מה זה? זה חרא הזה. מה זה? ממש ברור. כן, אני ממש מבין, מה זה? יאללה, חול. נגב מלך. אוקיי. מה זה? מה קרה? אדמה. בומי, הבנת? יש לי. יואו. אני חשבתי בכלל פעם, לא יודע, אחי, אני חשבתי נגב פותח מרוץ, לא הבנתי. שופר שם למעלה. יאללה, נגב, מי זה סופגני יכולה, לא יודע. וואי, מי שכתב את זה, אחי. אומייגאד, לא הבנתי. מישהו רצח מישהו. מה תכתוב מישהו רצח מישהו? יפה, לא
כזה, נו. תגידו, איזה יופי. ולמה נופל אבל מהרובה דם? הרובה במחזור או משהו, מה זה? אוי גאד. טוב, טוב חדש, אוקיי. עוד סיבוב, סע. יאללה, עוד סיבוב. אימא'לה, אני בוכה. וואי, גם מטורף. יואו. אוקיי. איך? כתבתי מילה. פעם אני אנסה לצייר משהו נורמלי ולא ננסה לכתוב לכם. אוקיי. סיימתי, בדיוק סיימתי. מה אחי? מה זה הדבר הזה? וואי, מישהו מניאק, מי שעשה לי את זה. בכוונה עשה לי את זה. סבל. יצא טוב, אוקיי. בוא הפעם להשקיע. וואו, אחי, זה הדבר הכי נוראי שעשיתי בחיים שלי. עזוב, אין לי כוח להשקיע. אוקיי. מי שמצליח את זה באמת גאון אלחוטי, כאילו. שמצליח לנחש את זה מטורף. לא סתם אלחוטי. טוב, יאללה, אני סיימתי. מה איתכם? אני באמת ניסיתי הכי טוב שלי, אני באמת מצטער שמי שיוצא לו את זה, באמת, אני, באמת, סליחה. סיימתי גם. באמת, וואי, אחי, אני מרגיש רע עם עצמי שציירתי את זה. אחי, מסכן. מה זה שואה הוא עובר עכשיו? אחי, זה באמת שואה הוא עובר. זה כמו גמרית אלופות ואתם בגללי הפסדתם. גם הוא כותב. נו, נגב יחונק כבר, וודי, אל תכתוב מה שכתוב. די. לא טוב. טוב, לא, פעם ציירתי. נו, נגב, וואי. טוב, שונא אותך. שנייה. שונא אותך. זהו, כבר נגמר הזמן. זהו, אתה כבר לא בוחר שלי. מה זה? מה זה? נראה לי שאני חושב נכון. נראה לי. יאללה. מה זה? למה יש לו את המטה הזה, אחי? למה יש לו את המטה הזה? יאללה, נגד. וואו. אוקיי, וואו. אומייגאד. וואו, אחי, אמא שלו מצליח לדעת מה זה, הוא באמת הכי גרוע בעולם, כאילו. וואו, באמת שאם לא מצליחים לדעת מה זה, אתם הכי גרועים בעולם, וזה עכשיו מכפר על הציור של גמרית אלופות. שהיה מקודם. שאת יוב. וואו, אחי. וואי, מי לא... אחי, אני חושב שסיים, יא חרשני. אין לי כוח, מילה בללוקה. כולם סיימו? רק אתה, חונק. כן, נכון, אני משקיע, אחי, אתה לא מבין איזה ציור הולך להיות פה, אוקיי? מחשב, יותר קל לך, אנחנו מטלפון, אנחנו... אין מצב שהם לא עולים על זה, אחי. אוקיי. אין את הפה. יאללה, בוא נתחיל. אוקיי, מישהו עושה יוגה. בוא נראה מה ציירתם. מה זה הרחב הזה, אחי? מה זה יוגה? זה למה יוצא לה רגליים וידיים משום מקום, אחי? לא נראה לי יוגה, אחי. נכון, טוב. יפה. יצא יפה. חומוס. למה כולם פה עם חומוס? מה קרה לחומוס, אחי? אליהו. אוקיי, נשארנו בחומוס. לא כזה התרחקנו, תראה זה יפה, נכון יפה? אבל לא כזה התרחקנו. זה מה שאמרתי לך, זה נכון, יפה רצח. טוב, עכשיו. רואי אוכלת, תראה, אחי. תראה מה עשיתי. נכון טוב. תראו מה ציירתי. תראה, רצח ילד. אחי. תראה כמו מישהו נראה את זה. נבט חוצה את הארץ, וואו, איזה... אחי, אני חשבתי שזה מישהו מפליץ. אחי, אני לא הבנתי, יוצא לו משהו מאחורה שם. ציירתי מטורף את זה. יאללה, תור חדש, בוא נתחיל. שוב פעם. נעשה חיקוי או משהו? לא, רגיל. לא רגיל. רגיל, נכון?
זה מטורף. וואי, מסכן מי שיצא לו את זה. כמה פעמים אמרתי מסכן מי שיצא לו את זה? נראה לי אני גרוע במשחק הזה פשוט. לא מגיע לי לשחק. אני לא יודע איך לצייר את זה, מי זה המטורף הזה? איך מציירים את זה? אני תמיד יודע שיש לו את זה, אבל... אני סיימתי. מה זה הדבר הזה? נראה לי... יו, איך קוראים לזה? יש. אוקיי, זה 100% זה 100% זה. מי שחושב שכמוני שעכשיו יגיב בתגובות. יאללה, סיימו. יאללה, יופי, סיימתי. מה אחי, די, מי כתב את זה? אני... נגב לא שומע אותך בשיחה. הוא השתיק את הזה. השתיק את הזה. נו נגב, תתחיל את האלבומים. נגב, תתחיל את האלבומים. הוא לא מתחיל את האלבומים. נגב, תתחיל את האלבומים. קטע על השטק בוואטסאפ.